שלום לכולם. היום נלמד איך נוסיף אינדיקטורים לתוך הגרף בטריידינג ויו. כמו שאתם יכולים לראות, אנחנו בתוכנת טריידינג ויו, שבו אנחנו נוכל לראות את ה-QQQ, שזה בעצם תעודת ETF של הנסדק. ואנחנו נוסיף עכשיו את האינדיקטורים הבאים. את הווליום, נפח המסחר של אותו יום. אם אני ארשום ווליום ולא יהיה לי כוכב בגלל שאני אספתי אותו לפייבוריטס, אז אני אלחץ על הכוכב, ואז אוסף לי לפייבוריטס, אני אלחץ על הווליום, והוא יתווסף לי לפה. פה אתם יכולים לראות כמות גדולה של פייבוריטס, בגלל שאני אוספתי את כל האינדיקטורים שאני משתמש בהם לפחות, ואתם יכולים להוסיף אותם גם לפייבוריטס שלכם אם אתם רוצים. ועכשיו ככה. יש לנו את נפח המסחר, ונוסיף עכשיו את ה-Moving Average. אנחנו ניקח Moving Average Simple, הוא לוקח את מספר הימים שאנחנו ניתן לו, נגיד 150 יום אחורה, ונלחץ לו OK, הוא פשוט ייקח 150 יום אחורה, את מחירי הסגירה שלהם, ויחלק אותם ב-150. ועל כל נר, בסופו של יום, יופיע נקודה של הקו. זאת אומרת, נקודה ועוד נקודה ועוד נקודה ועוד נקודה ועוד נקודה, יוצר לנו סוג של קו מגמה של 150 יום אחורה. ככה אנחנו יכולים להגיד, אנחנו במגמה עולה ב-150 יום אחורה. או להפך, אנחנו במומנטום של ירידה עם הגרף מתחת ל-150. ויש לנו עוד אינדיקטורים. בגלל שאם חלקכם לא מנויים לטריידינג ויו, אז הם יכולים להוסיף את ה-Moving Average Simple, אבל כפול 3. זאת אומרת, הוא נותן לנו 3 Moving Average מסוימים. זאת אומרת, אתה יכול לתת לו 50, 150, 200, וכן הלאה וכן הלאה. ואז אני לא אצטרך להביא, זאת אומרת, יש לי כמות אינדיקטורים מוגבלת. אם אני עכשיו שם Moving Average, Moving Average, Moving Average, Moving Average, Moving Average, בסוף יגיד לי שאני לא יכול להוסיף. אז זה פשוט יכול לחסוך לנו, ואז הוא ניתן לנו 3 אינדיקטורים מסוימים. של Moving Average. יש לנו עוד כמה אינדיקטורים, יש לנו Community Channel Index, זה עם הזמן אנחנו נלמד גם להשתמש בו. יש לנו גם את ה-MACD. אתם יכולים לראות. כמות האינדיקטורים שאני יכול לעשות, הם גם מוגבלים, כן? כי אין לי את הכי הרבה. אבל יש לנו גם את ה-RSI. אנחנו נלמד על כל האינדיקטורים האלה. יש לנו Average to Range. יש לנו עוד כמה מלא אינדיקטורים שבו אנחנו יכולים לנסות לחזות את מה שהולך לבוא על פי הגרפים, וככה אנחנו יכולים להשתמש באינדיקטורים האלה. תודה רבה שצפיתם. יש עוד הרבה מה ללמוד. אז תמשיכו לסרטון הבא.